זה נקודה כזו של אם אף אחד לא יביא לי איזשהו מטרה גבוהה, איזשהו ערך נשגב, איזשהו משהו שבאמת ידבר אליי לנשמה, אני לא יהיה מעורב בדבר הזה. ואז כנראה שאני אלך על הסגנון שאני רק אקח מהעולם הפיזי. אני אוכל הרבה כי זה טעים לי, ואני פשוט, אקבל, אני נמצא פה בעולם פיזי, אני קיים, ואני רק רוצה לקבל מהקיום הזה. אז אתה נמצא במקום שאתה חי כל החיים שלך כמו סוג של פרזיט. אתה רק לוקח מהעולם, וכל מה שאתה חושב וכל השיטות וכל הטיפולים זה רק איך לקחת יותר טוב, איך לשכלל את הלקיחה שלי מהעולם, איך לקחת עוד יותר, איך להצליח יותר טוב בלקיחה שלי. ופה יש פה גישה אחרת שבעצם אומרים לך, אומרת לך שבמערכת יחסים שלך עם העולם, זה המערכת יחסים שלך עם הבורא שלך. ויש לך אופציה להיות הנותן פה. כי אתה צריך פשוט לאכול בשביל הגוף שלך, בשביל לקיים את הגוף שלך. אבל השם צריך שתאכל בשביל לגלות את האלוקות שנמצאת בתוך האוכל הזה. ולכן יש לנו כל הזמן את השאלות האלה. הצורך הזה לאכול, הוא שם. הוא שם לך את הצורך לאכול מתוך החופש הבחירה. כל הקליפות, כל הקליפה של הנוגה והקליפות הטמאות, המטרה שלהם זה חופש הבחירה. שבעצם לעשות דבר קדוש לא יהיה האוטומט, כי בעצם למה שלא נעשה דבר קדוש? למה שמישהו לא ירצה לעשות דבר קדוש? אבל ברגע שיש לנו אלטרנטיבה שהיא יותר חזקה אפילו, או חזקה באותה מידה, אתם לא מסתכלים על זה, בעיניי, לא, בעולם הזה היא יותר חזקה, האלטרנטיבה, כי העולם הזה הוא רובו רע, הוא רובו קליפות, הוא רובו הסתרה. אז בעצם הקדושה הופכת להיות משהו שאנחנו ממש צריכים לבחור אותו, לרצות אותו, למסור עליו את הנפש. יש איזושהי מחשבה בעולם, יש אווירה כזו, שכולנו חלק ממנה, שאיזה מין ילדותיות כזו שאתה פשוט צריך, אתה באת לפה פשוט ליהנות ולקחת ולהתענג ולקבל, וכל המדדים של מה אני בחיים שלי עושה ואיך אני עושה זה לפי האם זה נותן לי תענוג או לא נותן לי תענוג, וזה לא ככה, כי בעצם יש לבן אדם פוטנציאל נשגב, פוטנציאל גבוה, יש בו איזושהי קדושה שהוא הגיע לפה בשביל ללכת בעקבותיה, למסור את כל האנרגיה והיכולות והמתנות שניתנו לו בשבילה. וזה לא קל תמיד, וזה לא פשוט, אבל ברגע שאנחנו מוכנים לצאת להרפתקה הזו, אז החיים שלנו הופכים להיות חיים הרבה יותר משמעותיים. כל המקור של החרדות, של המחשבות התורדניות, של הבעיות הנפשיות שאנחנו חווים, זה במקום הזה של אני קיים ואני נושם ויש לי הכל, אבל אני פשוט רק לא מבין בשביל מה אני פה. למה אני תופס פה מקום? מה המטרה של הקיום שלי? למה אני פה? התסכול הזה שאנשים פשוט מרגישים רק לוקחים מהבריאה, שאין להם שום דבר לתת לבריאה, שאין שום משמעות לבריאה, זה המקור לכל הבעיות. אבל צריך לזכור שכשמבינים שיש משמעות, זה הרפתקה, וזה לא קל. זה לא לוותר על הפוטנציאל הזה, זה לא לוותר על הקודש, על הטוב הגבוה ביותר שנמצא בך ונמצא בעולם, וממש להתאבד על זה, ללכת על זה עד הסוף. זה, השם בעצם מצפה ומאמין בכל אחד מאיתנו שאנחנו נוכל לבצע את מה שיש לנו לתקן פה בעולם, שאנחנו נוכל להיות ממש לא חיים רגילים, סטנדרטיים, שגרתיים, הייתי, באתי, הייתי והלכתי. כל אחד פה הוא פצצה מתקתקת של אלוקות, שהחיים שלו הם חיים שיכולים להיות כל סרט בהוליווד או בנטפליקס, לא מעניין לעומת החיים שלו, ברגע שהוא יתחבר לתדר הזה, שיש לנו בעצם איזושהי משימה לגלות פה אלוקות, ושאנחנו יכולים לעשות את זה בפעולות הקטנות, במחשבות שלנו, במילים שיוצאות לנו מהפה, במעשים שלנו, באינטראקציה שלנו עם העולם.